קשה למצוא סוגיה כמו סוגיית בנים דחרין, שהיא הסוגיה שדרכה ניתן ללמד את כל, באמת, את כל יסודות דיני דרבנן. מה שאני מכנה שש השאלות, כאן עולות באמת כל הנושאים וכל העניינים, סוגיה גם שהייתה לה השלכה עצומה, ושיש לה שני פנים. מי שהצליח להציץ בדף המקורות, בשיעורים אנחנו בעיקר עסקנו בתיקון התקנה, אבל התקנה הזאת גם בוטלה בתקופת הגאונים, לפחות חלקית היא בוטלה. כלומר, באמת, אם צריך נושא אחד ללמד כל נושא תקנות דרבנן, על ההשלכות הגדולות שלו, על העניינים הגדולים שלו, על הרעיונות שיש בו, על הכיוון שיש בו וכדומה, זוהי סוגיית כתובת בנים דחרין, שאני בעיקר אתרכז בכתובות, למרות שחלק הארי שלה בכלל נמצא בבבא בתרא, אבל כל שיעור, ולא רק זה, אלא כיוון שכפי שכתבתי בדף המקורות, הסוגיה הזאת נלמדה כבר בשיעורים, בצורה כזאת, בצורה אחרת, כל רם למד את זה בצורה אחרת, אבל המקורות היסודיים נלמדו, לכן השיעור הכללי הזה איננו על סוגיית בנים דחרין, אלא השיעור הכללי הוא על המשמעויות של סוגיית בנים דחרין, אוקיי? נתחיל קודם כל בתשומת לב מרתקת שאמר המשך חוכמה ביחס לסוגיית בנים דחרין. איפה הבעיה עולה לראשונה בתורה? אומר המשך חוכמה, חברים, תחזרו לספר בראשית. שם, כמו שתמיד בישיבה אני מדגיש, הדרך ארץ שקדמה לתורה נמצאת בספר בראשית. ומפנה המשך חוכמה, רמייר שמחה, בעל האור שמח, מפנה לרחל וללאה. תקשיבו לפסוקים. כאשר יעקב אומר להם שהקדוש ברוך הוא התגלה לו וצריך לעלות לארץ, ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום יעקב ואומר הנני, ויאמר שנא עיניך וראה כל העתודים העולים על הצאן עקודים לכודים וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך וכו' וכו' וכו', ותען רחל ולאה ותאמרנה לו, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נוכריות נחשבנו לו, כי מחרנו, ויוכל גם אכול את כספנו, כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו לנו הוא ולבנינו, ואתה, כל אשר אמר אלוהים אליך, עשה. למה כל העושר אשר הציל אלוהים לנו הוא לבנינו? הרי לבן מוריש לבניו. מה לאה ורחל נמצאות שם בסיפור? אומר המשך חוכמה, פה צריך לנעוץ את סוגיית כתובת בנים דחרין. סוגיית בנים דחרין היא נכתבת על רקע שבו עולים שני היבטים, כאשר הגמרא שלנו עוסקת רק בהיבט אחד. אבל צריך להבין שברקע כל הזמן, ותכף נדבר על זה, נמצאים שני היבטים לסוגיה הזאת. ההיבט האחד שנמצא בסוגיית בנים דחרין, זו היבט שכל הגמרא ולאחר מכן הראשונים ועד בתי הדין הרבנים של היום מתלבטים בה, והוא, ההיבט הזה, כיוון שבנים יורשים ובנות לא יורשות, איך מאזנים את העובדה הזאת? איך מאזנים אותה? והאיזון של העובדה הזאת יכול להיעשות באין ספור אפשרויות, או ביש ספור, אבל בהמון אפשרויות. אפשרות אחת היא לתקן מזונות לבנות, שמאזן, זה המשך המסכת שלנו. אפשרות שנייה, לאפשר לאבא לתת מתנות לבנות, נדבר על זה בסוגיה שלנו. אפשרות שלישית, כתובת בנים דחרין, אפשרות רביעית, יש, כלומר, יש כל מיני אפשרויות שלאורך כל הדרך נמצאות בהתלבטות מאוד גדולה של ההלכה, כיצד מצד אחד אנחנו ממשיכים להיות נאמנים לדאורייתא, ומצד שני, בעיקר במציאות של ימינו, שבה בת שמצטרפת למשפחת בעלה לא נהנית מאותם דברים שנמנעו ממנה במשפחת אביה, כלומר, כל המערכת השתנתה, וזו באמת שאלה שתעמוד, בעזרת השם, לפתח כל אחד מאיתנו, בשעה שהוא יגיע לקראת מותו, ויש לי בשורה שכולנו נגיע יום אחד לקראת מותנו, ואנחנו נצטרך לצוות את בנינו אחרינו ואת הירושה, איך אנחנו עוסקים בשאלת יחסי הבנים והבנות היורשות, וכתובת בנים דחרין היא אחד הענפים שלהם, כפי שאנחנו רואים פה בפרשת, כבר בפרשת רחל ולאה.
שאלה שנייה שבה עוסקת הסוגיה שלנו היא לא שאלת הצדק. היא לא שאלת הצדק, אלא היא שאלת, נקרא לזה ככה, האינטרס החברתי. והסוגיה שלנו מתרכזת בעיקר בשאלת האינטרס החברתי, והנה אנחנו רואים שבעיית הרווקות המבוגרות לא התחילה באתר כיפה בשנת תש"ע. כן? כלומר, לא שם. אלא סוגיית הרווקות המבוגרות נמצאת בגמרא, בדף נ"ב עמוד ב', כאשר מבחינה חברתית, אני עוד אגיע לזה בהמשך, אנחנו, יש פה תקנות שנועדו כדי להתמודד עם סכנת הרווקות המבוגרות, או הרווקות גם, בכלל, רווקות במגזר הדתי, אם אפשר לקרוא לזה כך, והסוגיה הזאת כבר מתחילה פה, בדף נ"ב עמוד ב', כדי שיישאו את הבנות. כלומר, הדבר הזה מראה לכם שרוב מוחלט של השאלות שאנחנו מתמודדים היום קיימות כבר בגמרא, והם כמובן לבשו צורה, פשטו צורה, אבל השאלות העקרוניות נמצאות באותו מקום. אז אם כן, נתחיל כדרכנו את הסוגיה. שוב, אני מדגיש, זה לא שיעור על הסוגיה, אלא זה שיעור מעל הסוגיה, בתחום הדאורייתא. תמיד אנחנו רואים, השאלה הראשונה בדיני דרבנן, לפני שאתה לומד דין דרבנן או תקנת בית דין, מה המצב מדאורייתא? כדי להבין את המצב מדאורייתא, הרקע שצריך לדאורייתא לסוגיה הזאת הוא רקע רחב מאוד. רחב מאוד. והבעיה, לא הבעיה, רק צריך לדעת שרובו של המציאות מדאורייתא, וכדי להבין את הרקע מדאורייתא, נמצא במסכת בבא בתרא. אז אני רק אזכיר את הנקודות העיקריות שצריך אותן כמבוא לסוגיה. א', זה כמובן הדבר הזה, בנים של אדם שנפטר, ונהבה נניח שביתו יורשת אותו, בעלה יורש את ביתו, אם ביתו נפטרת, והילדים של בעלה, כל הילדים של בעלה, מכל הנשים, יורשות את הירושה. זה כמובן הפתיחה מדאורייתא. אבל צריך לזכור שיש לי עוד הרבה עניינים ללבן מדאורייתא לפני שאני מתחיל את הסיפור הזה, את הסוגיה הזאת. ובעיקר, מה קורה מדאורייתא כאשר האבא, כלומר, לצורך העניין אנחנו נדבר על סבא, בעל ואישה ונכדים, בסדר? כדי שנדע כל פעם על מי אני מדבר. כשאני אומר סבא, אני מתכוון אבא שלה, בסדר? כדי שאני לא אצטרך קודם כל הזמן להעביר. מה קורה כאשר הסבא לא רוצה שתהליך כזה יקרה? מרצונו. הוא רוצה לתת לבנות וכדומה. לפניו מדאורייתא, הכל תלוי במחלוקת תנאים והאמוראים, עומדות שתי אפשרויות נוספות. עומדות שתי אפשרויות, אולי אפילו שלוש. אפשרות אחת היא לחלק לפני מותו. האפשרות הזאת קיימת מדאורייתא. פשוט גם, כן, כלומר, אדם יכול לתת לביתו. אגב, לא יודע אם ראיתם, לא, סליחה, השבוע היה בכל העיתונים ובכל, בעיתונים אני לא ראיתי, סתם אני אומר, בכל העיתונים, כי לא ראיתי אפילו אחד. אבל זה דבר שעשה בז מאוד גדול, ואנחנו כרבנים קיבלנו כל הזמן את פסק הדין הזה. היה אדם שהוריש לשני בניו ירושה, אדם שנפטר, עשיר מאוד, לבן אחד הוריש את כל רכושו ולבן השני $4. לא יודע למה, מי, אני לא קראתי את הפרטים, זה רק לצורך השיעור הכללי ראיתי את הכותרת. כן? כלומר, זה קרה. ויש אפשר, ראיתם את זה? לא יודע אם זה, הנה, יאיר מחזק אותי. אז הנה, אפשר לחלק לפני המוות את הכסף. האם יש לה עמדה, לתורה עמדה על כך, או אין תורה לתורה עמדה על כך, על חלוקת הכסף לפני המוות? לכאורה, אם לא הייתי לומד את הסוגיה שלנו, לא הייתי חושב שיש לתורה איזושהי בעיה עם זה. מותר לאדם למכור, מותר לאדם לחלק, מותר לאדם לתרום, מותר לאדם לעשות מה שהוא רוצה. אין לזה שום סתירה לתורה. אנחנו עוד מעט נראה שהסוגיה שלנו, אחד החידושים הענקיים של המטה-סוגיה, כן? כלומר של העל-סוגיה, זה העובדה שהתורה כן רואה בזה בעיה. אבל יש מסלול מדאורייתא לעשות את זה. אפשרות שנייה היא לכתוב מה שאנחנו קוראים היום צוואה. צוואה שתתרחש לאחר מותו. לא שהוא מחלק עכשיו, אלא לאחר מותו. זה כמובן, אלה הסוגיות הגדולות, במקרה גם לומדים עכשיו בדף היומי, בבא בתרא, בשל העובדה שלכאורה, אם הוא כותב, אני מוריש לבניי ולבנותיי את הירושה שווה בשווה, אז הוא אומר מילה שהיא מנוגדת למה שכתוב בתורה. אתם מבינים? כי הוא אומר, אני מוריש, אז ברגע שהוא השתמש במילה ירושה, אז הוא בעצם אמר, אני רוצה ללכת במסלול של ירושה.
אבל שהוא אמר לבניי ולבנותיי, אז הוא בעצם סותר את מה שכתוב בתורה. על זה יש מחלוקת תנאים, ולאחר מכן אמוראים, ולאחר מכן ראשונים, רבי יוחנן בן ברוקה במסכת בבא בתרא, מה עושים במצב כזה? מה עושים במצב כזה? אבל זה אפשרות שנייה. כל זה עדיין מדאורייתא, לא קשור לסוגיה שלנו. אני רק מנצל את ההזדמנות לומר שבעזרת השם, כשתגיעו לגיל שאתם כותבים צוואות, צריך לכתוב צוואה על פי ההלכה. ואנשים שכותבים צוואה אצל עורך דין שלא בקיא אצל ההלכה, והוא יכתוב, הרי אני מצווה, נניח, כמו רובנו, מלהוריש לילדיי שווה בשווה את הכל, ויש לו גם בנים וגם בנות, לא בטוח שהצוואה הזאת תקפה מבחינה הלכתית, כי השתמשנו במילה להוריש, נכון? ולכן, זאת הזדמנות רק להעיר, יש היום הרבה גם מכונים וגם זה שעושים צוואות על פי ההלכה, אז צוואה צריך לעשות על פי ההלכה, כי זה לא ברור לחלוטין, לפעמים ממש כותבים דברים שהם לא תקפים מבחינה הלכתית. אז זו רק הזדמנות להעיר על העניין הזה. אפשרות שלישית, שעדיין קיימת לו על פי התורה, מדאורייתא, זה להקנות מעכשיו ולאחר מיתה. כן? כלומר, לא לעשות ירושה, אלא להגיד, הריני מקנה מעכשיו ולאחר מיתה את ה... אבל, צריך לזכור שיש גם דברים, שוב, לצורך הקדמה מדאורייתא, בעייתיים מאוד, שנמצאים ברקע של הסוגיה שלנו, וזה בעיקר סוגיית אין אדם מקנה לדבר שלא בא לעולם. הרי מדובר פה בחתונה של הזה, והאבא רוצה שמי יירש, שוב, מדאורייתא, מי יקבל? הנכדים שעוד לא נולדו. כלומר, יש פה גם פתיחה מדאורייתא של האפשרויות השונות שקיימות, ויש פה גם, אבל, מחסום מדאורייתא, שאותו חייבים כמובן לפתור בכל אחת מן הדרכים, איך בכלל מתרחש משהו לדבר שלא לא בא לעולם. אז אם כן, אם אני מסכם, יש צורך ברקע נרחב בתחום הדאורייתא כדי להבין את הסוגיה הזאת. ובעצם בשלושה פרקי רקע. רקע אחד הוא, מה הדין מדאורייתא סתם בירושה? שתיים, לבחון את כל האפשרויות מדאורייתא שיש לבעל, לסבא, סליחה, אפשרות לגרום שהכסף שלו יגיע בסוף לילדים, או לפחות לבת, ובגלל רצונו, בגלל הצדק, בגלל מה שאתם רק רוצים. וגימל, את המחסום. את המחסום הגדול שיש בעניין הזה. למה כל כך חשוב ללמוד את הרקע הזה מדאורייתא? כי כשנגיע לשאלה השלישית, באיזה מסלול הולכים, אז כאן, אני, שוב, כולכם יודעים שיש שני מסלולים שהבינו את כתובת בנים דיכרין. האם כתוב בכתובת בנים ירתון או יסובון, כן? כלומר, האם זה מסלול ירושה או מסלול מתנה? באיזה מסלול מדאורייתא הדבר הזה תוקן? יש לזה נפקמינות מאוד מאוד גדולות. אז זה קודם כל מבוא לשאלה בתחום הדאורייתא. ועכשיו אנחנו מגיעים לשאלת המוטיבציה לשינוי. מה בעצם המוטיבציה הגדולה לשנות את הדבר הזה? כפי שאמרתי, המוטיבציה יכולה להיות כתובת בנים דיכרין מכיוונים שונים, אבל גם בבבלי וגם בירושלמי נאמר במפורש שהמוטיבציה היא כדי שייתן אדם לביתו בעין יפה. כלומר, בואו עכשיו נעקוב אחרי כל קו המחשבה הזה. קו המחשבה הזה הוא קודם כל, אם לא נתקן, יש פה איזושהי בעיה. אנשים לא מתחתנים, לא נושאים נשים. עובדתית. למה? אנחנו לא יודעים. אבל לא נושאים. שזה באמת שאלה מעניינת. אגב, שאלה שמעניינת, מי הגמרא ועד היום? למה הגמרא בכלל מתארת מציאות שאנשים לא נושאים נשים? אנשים... האם הגמרא מדברת על מציאות שהיו למשל הרבה פחות גברים מנשים, בגלל שהם נהרגו מהקשות, הם מתו מהקשות של נחש בשדה, ממלחמות, כלומר, למה בכלל, מאיפה הבעיה הזאת נוצרה? מה, אנשים לא רוצים נשים? לא ברור. אגב, גם היום לא ברור עד הסוף. למה מדברים על תופעת הרווקות המבוגרות ולא על הרווקים המבוגרים? אני לא, לכאורה, יש... פחות או יותר אותו מספר, אז איפה... אז נכון שאפשר להגיד שרווקים, יש תמיד דיליי של שנים, כי נכתבו על זה הרבה עבודות סטטיסטיות, אבל קודם כל זאת מציאות שלא מפוענחת לי עד הסוף, מה, איך נולדה הבעיה הזאת בימי הגמרא. אבל נעזוב את זה כרגע. שתיים,
אתה צריך להגדיר שזאת בעיה. כן? כלומר, בעיה שלא מתחתנים. זה לא, הסוגיה הזאת מלמדת שזה בעיה, לא סתם שזה בעיה, שזה בעיה של הקהילה. זאת אומרת, אנחנו כחכמים, אנחנו כראשי הקהילה, עכשיו אתם מבינים איך אני לומד את הסוגיה הזאת. איזה הכרעות מהותיות יש פה? בעצם הסוגיה הזאת מכריעה מבחינת הסיבות שלה, שיש אחריות לקהילה לתקן תקנות כדי שנשים תתחתנה. כדי שיסעו נשים. צריך לדעת, למשל, שבירושלים היה תקנה כזאת מסיבות אחרות, אבל עד לפני לא מזמן, שכל מי שלא נשוי בגיל 18 או בגיל 20, נדמה לי, מגורש מהעיר. בקהילה היהודית, במשך שנים. היה נידוי וחרם נגדו, מגורש, אין. אצלנו אין רווקים. זאת אומרת, יש פה בהחלט מסלול שהוא בהחלט נועד לדבר הזה. ג' הדבר השלישי הוא שהדרך לעשות את זה היא להפוך את האישה ליותר אטרקטיבית, את הנשים ליותר אטרקטיביות. מוטל עליי לפתור את הבעיה, ואנחנו פותרים את הבעיה על ידי הפיכת נישואים עם הנשים, את האישה ליותר אטרקטיבית. כלומר, מתגברים לפחות על אחד הפחדים, על אחד המונעים של הפחד, זאת אומרת, אני רוצה שהאישה תהיה אטרקטיבית, אבל, סליחה, אני דילגתי שלב, סליחה, אז אני הולך אותם. הדבר, להפוך את האישה ליותר אטרקטיבית. וההערכה היא שאם לאישה תהיה נדוניה יותר גדולה, אזי היא תהיה יותר אטרקטיבית. מה שקיים גם היום בהרבה מאוד חברות, בחברה החרדית זה ודאי ידוע כל תחום הדירה, כן? כלומר, העובדה שמקובל מאוד שהאישה מביאה את הדירה, היא בעצם הופכת את האישה לאטרקטיבית, אוקיי? ד', וזו נקודה מאוד חשובה, שיש מעצורים מול הדבר הזה. כלומר, אני מאוד הייתי רוצה להפוך את האישה לאטרקטיבית, אבל אבא שלה, כלומר הסבא, אני יוצא מנקודת הנחה פסיכולוגית, כמו שכותב תוספות ריד, עוד מעט אנחנו נדבר על כך, שהאבא לא מתלהב מהרעיון. לא בגלל שהוא לא רוצה שלבת שלו יהיה, אלא בגלל שהוא פוחד שלנכדים שלו לא יהיה. כן? הוא פוחד שלנכדים שלו, זה לא יגיע לנכדים. ותוספות ריד אומר שבני בנים, בני בנים חביבים עליו וכן ביתי חביבה עליי כבניו, לא, אני, העיניים הזה. בקיצור, תוספות ריד כותב שבני הבנים חביבים עליו כבנים, כן? כלומר, מבחינה זו הנכדים שלו הם חשובים, לא עוד מעט נקרא את התוספות ריד. אז עכשיו עומדת בפנינו, אם כן, משימה להפוך את הנשים ליותר אטרקטיביות לנישואים בעזרת כלכלית, בדרך כלכלית, אבל מחסום שהאבא לא רוצה, אני פוחד שהוא יעשה, ולכן אני מתקן תקנה. ואני מתקן תקנה שהיא כתובת בנים דכרין, כלומר, שאת הבעל, האבא נותן לביתו, והיא, רק הבנים שלה ירשו אותה. איפה הבעיה? תקנה מצוינת, אפשר לסיים את הסיפור. אבל לגמרא ברור שיש פה בעיה, זאת אומרת, אם אני מסכם, סליחה, אז אני רק מסכם. יש לי כאן בעיה שהאנשים לא אטרקטיביות מבחינה כלכלית, הרצון הוא לעשות אותם לאטרקטיביות מבחינה כלכלית, לאפשר לאבא לתת לזה, יש מחסום שאבא לא ירצה לתת, ואני כרגע מתקן תקנה, זאת המוטיבציה שלי כדי לפתור את כל המחסומים. אבל צריך, כדי להבין את עומק הסוגיה הזאת, וכשאנחנו לומדים אותה בגמרא, להבין הבאתי כאן את רש"י במהדורה קמא, כן? כלומר, שרש"י אומר שבאופן כללי צריך להפוך את הנשים ליותר אטרקטיביות, גם כי מצוקתן יותר גדולה, תו למיטב תן דו מלמיטב ארמלו, וגם בשל העובדה
של אין דרך האישה לחזר, כן? כלומר, היא בסופו של דבר הפסיבית במרחב הזה, ולכן צריך לתת, נותנים לבת גם את הדבר הזה. יותר מזה, צריך לזכור שלחכמים זה לא רק להתגבר על הבעיה שאבא לא רוצה לתת, אלא חכמים ממש מצווים על האבא לתת. אני קורא ברמב״ם, ציוו חכמים שייתן אדם מנכסיו מעט לביתו כדי שתינשא בו. וזהו הנקרא פרנסה. ולכן יש בהחלט עניין של חכמים שבהחלט האבא, זאת אומרת, יש פה לא רק בעיה, נקרא זה חברתית, כן? אלא יש פה גם, יש לי כאילו, אני מנסה לדייק בלשוני. אני, בעזרת התקנה הזאת, רוצה לפתור שתי בעיות. בעיה אחת היא לאפשר לבת להתחתן. בעיה שנייה, ובשביל זה הבאתי את שוט הרדח פה, כדי לאפשר לאבא לקיים את חובתו להשיא ביתו. שתכף נגיע לזה. כן? כדי לאפשר לאבא, כלומר, יש לי שני המחסום הזה שהבנים של הבעל ירשו את הכסף של הסבא, הוא גורם לי שתי בעיות. בעיה אחת, שנשים לא מתחתנות, ובעיה שנייה, של הסבא, שאיננו יכול לקיים את חובתו, שתכף נגיע אליה להשיא את ביתו. שעוד נדבר על זה מיד בהמשך. אז אם כן, אנחנו, יש לנו מוטיבציה מאוד גדולה לתקן איזשהו מסלול. אבל אני מאוד חשוב להדגיש, תקנת המסלול הזאת היא בעייתית מאוד. בעייתית מאוד, והגמרא מעלה את הבעיה הזאת. ולמעשה יש פה שתי בעיות לאור ההקדמה שאמרתי מדאורייתא. א', המסלול הזה מנוגד למה שכתוב בתורה, מבחינת מגמת התורה. ופה אנחנו לומדים את אחד היסודות הכי גדולים שיש בסוגיה הזאת. לא היה שיעור שלא דן בו. צריך לזכור, כן, שמבחינה זו, המסלול הזה בעצם פעמיים פוגע בתורה, לכאורה. ושהגמרא שואלת את זה. אז רגע, אתם תשאלו אותי, רגע, אתה סותר את עצמך. הרי בתחילת השיעור אמרת, אם אתה פותח מסלול מדאורייתא, ואתה אומר שיש כל מיני אפשרויות שאבא מעביר את הכסף לביתו, איך אתה יכול להגיד שזה פוגע מדאורייתא? הרי, כן, כלומר, איפה הסתירה פה? אז מפה יש לשאלה הזאת שני, יש פה מחלוקת בין ריד לבין רשי, איפה בדיוק הפגיעה מדאורייתא? נתחיל קודם כל בריד. מבחינת הריד, הפגיעה מדאורייתא היא הרבה יותר מובנת. הריד אומר, בסופו של דבר, כשהאבא מת, מה התורה אומרת? למי הירושה צריכה ללכת? לא הסבא. אני מדגיש שהאבא מת. למי הירושה צריכה ללכת? הירושה צריכה ללכת לכל הבנים. ואתה, בעזרת התרגיל שאתה עושה, שהוא לגיטימי מדאורייתא, סותר את הדאורייתא. אתם מבינים את הגדולה של הסוגיה הזאת? כלומר, זאת הסוגיה הכי משמעותית שלמדנו בשנים האחרונות, שבה הסוגיה אומרת שגם משהו שהוא אפשרי מבחינה טכנית על פי הדאורייתא, אם אתה הולך בו, אתה סותר את הדאורייתא. הנקודה הזאת ברורה? למשל, אני אתן דוגמה אחרת שאני תמיד טוען. גם אם מכירת חמץ פותרת את הבעיה מדאורייתא, אבל להשתמש בה במשק הפרטי, אתם מכירים את עמדתי, בבית הפרטי, לא מדבר על המפעל, זה סותר את הדאורייתא של מצוות ביעור חמץ. וזו טענה מרחיקת לכת, אני נזהר מלומר אותה, כי אני לא רוצה, אבל זו טענה מרחיקת לכת שאני לוקח אותה מפה. כי הסוגיה פה, זה עוד הליבה דה תוספות ריד, שיחסית הוא המתון, תכף נגיע לחידוש הענק של רשי. אבל אני חוזר אותם ואומר, תוספות ריד מסביר את הגמרא ככה. הגמרא שמערערת על שאלת הסמכות לעשות את זה ואומרת, אני מבינה שיש מוטיבציה, אבל זה ממש נגד דאורייתא, לכאורה שאלת הגמרא לא ברורה, הרי זה לא נגד דאורייתא. הגמרא כן מאפשר, הדאורייתא כן מאפשר איזה תרגיל. אז לפי תוספות ריד, באמת יש קטע בתוך הסיפור שהוא ממש נגד הדאורייתא, והוא שהילדים יורשים את לא יורשים את האבא כמו שהתורה אמרה, אוקיי?
אליבא דרשי, הסוגיה הזאת הרבה יותר מרחיקת לכת. כי רשי אומר, למה זה נגד דאורייתא? תסתכלו ברשי. רשי אומר, ממש על ההתחלה, מפני מה תקנו כתובת בנים דכרין, מאחר שהבעל יורש את אשתו, למה תקנו שיוריש לבניה מה שירש ממנה, דיינו נתונה שלה ויתן לביתו. סליחה, דרחמנא אמר ברא לראות, דכתיב איש כי ימות ובן אין לו, היש לו בנו יורשו, בנו יורשו ולא ביתו. כלומר, אליבא דרשי, המנוגד לדאורייתא, זה לא בשלב שבו הילדים יורשים את האבא, שזה באמת נגד הדאורייתא, סליחה, לא יורשים את האבא, שזה נגד הדאורייתא, אלא עצם העובדה שהאבא נתן מתנה לבת, מתנה גדולה לבת, היא נגד הדאורייתא. זה גם עולה בסיפור. זה גם עולה בהגדה שמופיע פה. עכשיו, זה חידוש מרחיק לכת ביותר, מה זה להיות נגד דאורייתא. כן? כלומר, זה חידוש ענק. נגד דאורייתא, כלומר, למרות שהתורה מאפשרת את זה, למרות שיש מסלול לגיטימי מבחינה תורנית לעשות את הדבר הזה, הדבר הזה הוא נגד דאורייתא, כי לא לזה התורה התכוונה. והייתי יכול לעצור פה את השיעור הכללי, וקושיית הגמרא הזאת לא מתבטלת. התירוץ לא אומר שמה שאמרתי עכשיו לא נכון, התירוץ הוא אחר לגמרי. אבל צריך להבין, כשאתה לומד את הסוגיה הזאת, וכפי שאמרתי, על זה השיעור הכללי. השיעור הכללי הוא להבין את המשמעויות של הסוגיה הזאת. סוגיה הזאת במסע ומתן מחדשת, שכדי לעשות את כתובת בנים דכרין, אתה בעצם פועל נגד דאורייתא. עכשיו, נגד דאורייתא, ויש לנו פה הגדרה מתחדשת לשאלה מה זה נגד דאורייתא. שנגד דאורייתא בא ואומר, למרות שמבחינה פורמלית ניתן לעשות את זה לא במסלול של דאורייתא, כי התקנה הזאת היא לא כמו לא לתקוע בשופר בשבת, שבה פתחנו את השנה, שממש זה שב אל תעשה לא עשות. למרות שאפשר ללכת במסלול דאורייתא ולאפשר את הדבר הזה, למרות העניין הזה היא נגד דאורייתא. זו הגדרה מחודשת של המושג נגד דאורייתא, כפי שאמרתי, לתוספות ריד זו הגדרה מתונה, לרש"י זו הגדרה ענקית. הדבר הזה, רק הלכה למעשה, הביא את המהרש"ל, שבניגוד, לא יודע איך הוא הגיע, זאת אומרת, זה בניגוד גם לפשט גמרא, אבל הביא את המהרש"ל בים של שלמה על הסוגיה באמת לפסוק, שתקנת בית דין, זאת אומרת שחכמים מאוד מאוד צמצמו את כתובת בנים דכרין, וכתובת בנים דכרין היא לא פועלת אוטומטית. היא לא פועלת אוטומטית. ואם מישהו לא כתב כתובת בנים דכרין, תנאי בית דין לא אומר שזה נחשב כאילו הוא כן כתב. תנאי בית דין אומר משהו אחר, אני תכף אגיע לזה. אבל צריך להבין שהשאלה הזאת היא כל כך גדולה, זאת אומרת, התחושה של חוסר דאורייתא היא כל כך גדולה, עד כדי כך שהביא את המהרש"ל לפסוק פסק, שאני אומר, הוא מאוד בעייתי מבחינת מהלך הסוגיה, וגם המהרש"ל שם לב לזה, אבל הוא פסק את זה ככה. נמשיך הלאה. אוקיי, אנחנו בשאלה השלישית, מה שאני קורא, שאלת הסמכות. רגע, אז אם הגדרת את זה כמנוגד לדאורייתא, בין כתוספות ריד ובין כתוספות, בין כרש"י, לא רק זה, עכשיו אני מוסיף מלאור ההקדמה הזאת, הגדרת את זה גם כבעייתי מאוד מבחינת דאורייתא, גם בפרוצדורה, שכן אתה בעצם מוריש משהו למישהו שעוד לא היה בעולם, כן? שהוא גם בעיה בתחום של הפרוצדורה, אז באמת, מי נתן את הסמכות לחכמים לעשות את הדבר הזה? עכשיו, השאלה של מי נתן את הסמכות מתחלקת לשניים. שאלה אחת היא, מי נתן את הסמכות? אז אין לי בעיה לענות עליה. הפקר בדין הפקר. הפקר בדין הפקר. וזה באמת גם מופיע בראשוני, שאומרים שכל הסוגיה הזאת בנויה על הפקר בדין הפקר. אז זה מבחינה זו, אין לי כל כך בעיה של הסמכות במובן הזה. הבעיה שיש לי בתחום הסמכות היא, מה גרם לחכמים, אחרי שהגמרא מגדירה את זה כנגד דאורייתא, בכל זאת לתקן את התקנה של כתובת בנים דכרין. כלומר, אני השקעתי כל כך הרבה אנרגיה פנימית להסביר כמה זה מנוגד לתורה, ובכל זאת חכמים עושים את התקנה הזאת, אז את התשובה הזאת היא ניתנת בגמרא, כן? כלומר, זאת שאלת הגמרא. הגמרא אומרת, שהיא מביאה את, הגמרא שואלת, ואתו רבנן ומתקנה דתירות ברתא? מתרצת הגמרא, הנמי דאורייתא הוא, דכתיב קחו נשים והולידו בנים ובנות וקחו לבניכם נשים ואת בנותיכם תיתנו לאנשים.
זאת אומרת, התשובה שניתנת בעצם בגמרא, יש פה מבחינת המוטיבציה, דאורייתא מול דאורייתא. דאורייתא מול דאורייתא, ששני המושגים של דאורייתא בסוגיה שלנו, הם לא דאורייתא במובן הקלאסי של המילה. לא תמצאו בתרי"ג מצוות חובה על המצווה מדאורייתא להסית לחתן את הבת. לא רק זה שלא תמצאו מבחינת בסוגיה, אלא שהסוגיה שלנו אומרת, לא רק שחובה עליי לחתן את ביתי, אלא גם להשקיע בזה כסף ולתת לה מתנות שמחוץ לעניין. ובכל זאת, הגמרא מגדירה את זה כדאורייתא מול דאורייתא. נסכם את העובדה הזאת, יש לנו איפה כאן סוגיה מיוחדת שמגדירה, אני אדבר כרגע על השאלה השלישית, שאלת הסמכות, שמגדירה מחדש, כמעט הייתי אומר, את המושגים דאורייתא. יש חובה שמוטלת מן התורה לאדם להשיא את ילדיו הגדולים ולעשות מה שהוא יכול. הרמב״ם קורא לזה ציווי חכמים, הרד"ח קורא לזה, דברי קבלה או דברי תורה. המוטיבציה שמטילה את החובה הזאת על האבא היא גם, כפי שאמרתי, כדי לדאוג לבת, אבל לא פחות מכך, שימו לב לשורות המודגשות בדברי הרד"ח. אני לא בטוח ששמתם לב לזה, אבל תסתכלו בשורות המודגשות, אבל חייב הוא להשיא את ביתו, או משום שבט, כן? כלומר, לאפשר לבת, זה, שבט זה האינטרס של הבת, או משום הרהור, או משום חשד. כלומר, יש לנו פה גם אינטרסים, כלומר, חכמים אומרים ש... מוטלת חובה עלינו כהורים לחתן את הילדים שלנו, גם בשל אינטרסים, זאת אומרת, חובות כלפי הילדים שלנו, אבל גם בגלל חובות חברתיות. יש לנו חובה חברתית שלא יסתובבו רווקים ורווקות בתוך החברה, בשל העובדה שהדבר הזה גורם להרהור, הגרם הזה גורם ל... מכאן ומהרהור לעבירה, הדבר הוא מאוד זה, וזה חלק כאילו, חלק מהחובה שמוטלת עלינו היא להילחם בעניין הזה. אז אם אני אוסף מה שלמדנו עד עכשיו, מה שלמדנו עד עכשיו זה בעצם ששלוש השאלות הראשונות בכל דין דרבנן, מה המצב מדאורייתא? למה לשנות אותו? ומה שאלת הסמכות פה בסוגיה הזאת עולות בהקשרים מאוד מאוד כבדים. ואלה היסודות שלמדנו עד עכשיו. עד עכשיו למדנו ככה. יש מסלולים שונים מדאורייתא שהסבא יכול לדאוג שהכסף יגיע לנכדים שלו. אפשר, צריך להתגבר גם על אין אדם מקנה לדבר שלא בא לעולם, אבל הדבר הזה אפשרי. אף על פי כן, אנחנו מגדירים מחדש את המושג דאורייתא, הגמרא רואה את זה כמנוגד לדאורייתא, למרות שהתורה מאפשרת את זה. כן? וזה סוגיה, אתם לא נופלים מהכיסא, אני אגיד זה עוד פעם. הגמרא קוראת לזה מנוגד לדאורייתא, למרות שהתורה מאפשרת את זה. זה צריך להבין את הבומבה של הסוגיה הזאת. התורה מגדירה מדאורייתא את החובה שלנו לדאוג שבנות תתחתנה. ולהסיר את כל המחסומים, גם בגלל שאנחנו צריכים לדאוג למי שנמצאת בעמדת נחיתות, כי אין דרכה לחזר, כן, מה שראינו מקודם, וגם בגלל העובדה שיש פה אינטרסים גם לקיום המצוות וכדומה, וגם אינטרסים חברתיים כלליים, שלא יסתובבו רווקים ורווקות בעניין הזה. אני רק רוצה לומר שלדבר הזה יש הרבה מאוד משמעויות הלכתיות להיום, למשל, אחת השאלות שנמצאות הרבה מאוד זה האם נמצאות בפסקי דין רבניים כאשר יש ילדים מוגבלים פיזית, נכים. עד כמה מוטלת חובה על ההורים לדאוג לכך שהם יתחתנו? יש על זה פסקי דין רבניים מאוד מאוד את זה, לאור הסוגיה שלנו. כי אנחנו מניחים פה שבאמת מוטלת חובה על הורים לדאוג לנישואי ילדיהם. וזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. עניין אחר, כמה מוטל על החברה לעשות כדי שלא יהיו בה רווקים ורווקות? לא רק במסלול של, סתם, עכשיו הזוי, כן? כלומר, אבל נניח שיהיה חוק, תהיה הצעת חוק במדינת ישראל, שכל זוג שמתחתן
לפני גיל 20 ו... לא יודע, תגידו אתם איזה גיל, מקבל מהמדינה 10,000 שקל. מתנה. כן? כדי לעודד נישואים. האם אנחנו צריכים לתמוך בדבר הזה לאור הסוגיה הזאת או לא לאור הסוגיה הזאת? כלומר, לסוגיה הזאת יש בהחלט משמעויות מאוד רחבות בעניין הזה. השאלה הרביעית, אני לא הולך לדון בה. שאלת המסלול, אני רק רמזתי עליה, זאת הסוגיה בבבא בתרא, שחלק מהאנשים, חלק מהשיעורים למדו אותה, האם בסופו של דבר התקנה הייתה במסלול ירושה או במסלול מתנה, יש לזה נפקמינות הלכתיות מאוד גדולות, כאשר יש שתי נשים, לא יודע אם נכנסתם לזה, שאחת נפטרה והילדים של השני וכדומה, זו סוגיה בבבא בתרא, לא רוצה להיכנס לזה. אבל בסופו של דבר, בשורה התחתונה, אם כן, הסוגיה הזאת היא בהחלט סוגיה מהפכנית, תוקן תנאי בדין, אני חוזר למהרש"ל. המהרש"ל רק כשיטה חריגה כתב פה, שתנאי בדין אפילו לא אמר שבאופן אוטומטי הנכדים יורשים, כי זה כל כך מנוגד לדאורייתא. תנאי בדין רק אמר שאם האבא אמר שהוא רוצה שהנכדים ירשו, אז זה מתגבר על הבעיה הפרוצדורלית שאין אדם מוריש דבר למה שלא בא לעולם. ופשוט תנאי בדין זה כמו מתנת שכיב מרע, זה מאפשר התגברות על איזשהו עניין הלכתי. אבל אפילו לא היה תנאי בדין שבאופן כללי כתובת בנין דכרין יורדת זה הסוגיה, לכאורה. אלה החידושים הגדולים של הסוגיה, אלה הדברים הגדולים שיש בסוגיה, אבל הם מאוד בעייתיים. הם מאוד מאוד בעייתיים, ומי שמבטא את הבעייתיות הזאת זה הסיפור. נניח שכולכם קראתם את הסיפור, למדנו אותו גם בשיעור מיוחד, את הסיפור האגדתי. הסיפור האגדתי הזה הוא מאוד מאוד חשוב. כי הסיפור האגדתי הזה, ובעיקר יהודה בר ממר, כן? כלומר, התנהגותו של רבי יהודה בר ממר בסיפור הזה, מראה באמת את הקריאה שהתקנת בנין דכרין הזאת יוצרת. והקריאה שתקנת בנין דכרין הזאת יוצרת היא בין העובדה שבסופו של דבר זה לא נחשב איסור מדאורייתא, והראיה שהוא לא מתנגד לזה, הוא רק מתנגד לאיסויי, והוא גם לא אומר שצריך לחזור אחורה לאחר שהאבא נתן את הכל, לבין הצד השני של המטבע שאין פה התלהבות גדולה מכתובת בנין דכרין. בגלל, לפחות למרות שזה בא לפתור הרבה בעיות, למרות כל ההתלהבות התלהבתי עד עכשיו, אין פה, וצריך, הסיפור הזה הוא סיפור מאוד חשוב על כל שורה שבו אני רק לא מלמד אותו עכשיו בשיעור כללי, כי היה על זה שיעור נפרד, עד כמה השיעור, הסיפור הזה מדבר על רוחה של הלכה, על כיוונה של הלכה וכדומה. טוב, אז אחרי שלומדים את הסוגיה ומבינים את כל המשמעויות שיש בה, ואת כל החידושים שיש בה, ואת כל ההסתכלויות שיש בה, לאן נעלמה כתובת בנין דכרין? לאן היא נעלמה? ואיך היא נעלמה? כלומר, אחרי שנעשה פה תיקון כל כך מרחיק לכת, והתיקון המרחיק לכת הוא עצם תקנת כתובת בנין דכרין. אבל לא רק עצם תקנת כתובת בנין דכרין, אלא שלא כמהרש"ל, הפיכתה לתנאי בדין. כלומר, שאפילו אם זה לא כתוב, אז אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה של כתובת בנין דכרין. ולא רק זה, שכתובת בנין דכרין קיימת גם לצד של כתובה, שזה בכלל לא שייך לסבא, נכון שהגמרא אומרת שלא פלוג, כן? ושהגמרא אומרת, כן, וכן הלאה וכן הלאה, כן? כלומר, כל הדברים שמופיעים פה בגמרא, הלכנו כל כך רחוק, לאן נעלמה כתובת בנין דכרין? ופה אני מבקש שנקרא ביחד את תשובות הגאונים. הבה נקרא ביחד, כי פה אנחנו נכנסים, גם כן, כפי שאמרתי, הסוגיה הזאת היא סוגיה... באמת, סוגיית מפתח לתקנת דרבנן, אנחנו כל הזמן דיברנו על תיקון התקנה של דרבנן בסוגיה, אבל עכשיו איך מבטלים? ולמה מבטלים תיקון תקנת דרבנן? הבה נקרא. אבל היום, כותב שערי צדק, זה לקט של תשובות גאונים מאוד מאוד קדום. מאוד קדום, כלומר צריך להבין שיש לנו פה משהו מאוד קדום עוד מגאוני בבל. אבל היום כמה שנים שבטלה כתובת בנין דכרין מישיבתנו, ואין אנו דנים בה. אתם, עוד פעם, אתם לא נופלים מהכיסא. יש משנה שאומרת שיש כתובת בנין דכרין. לא רק שיש משנה, אלא שהמשנה אומרת שזה תנאי בדין, אנחנו בישיבות בבבל החלטנו לא נוהגים בה. מה זה הדבר הזה?
מה זה הדבר הזה? עוד לא נפלתם, טוב, מה אני אעשה? והיום כך הוא המשפט. בזמן שהבעל מת, אם שתי נשיו קיימות, כל אחת ואחת נוטלת כתובתה והשאר ליורשים, ואם מתו אחת בחייו ואחת במותו, אין אנו בדנים בכתובת בנים דיחים בכלל, אלא הכל הולך לאמצע, ואפילו כתובה אחת מהם באלף דינר, ואחת במאה כסף, הכל לאמצע. למזלנו הטוב, הגאונים הרגישו שהם הלכו רחוק מאוד, והחליטו לנמק. ולמה בטלה כתובת בנים דיחים? וכאן שימו לב לנימוקים. אחד, לפי שצריכים לדקדק בה בכמה פנים, בנכסים שיש להם אחריות, ובראוי, ובמוחזק, זה הסוגיות בבבא בתרא. ועד שיש שם מותר דינר, זו סוגיה אצלנו. ואם אמרו יתומים, הרי אני רק רוצה להעיר, באמת אולי הייתי צריך לדבר את זה מקודם, על כל הרעיון של המותר דינר, שהוא גם דבר מאוד מעניין. שגם כשאני מתקן איזושהי תקנה, אני רוצה להשאיר יסוד לדאורייתא. כן? אני, למשל, אם אני חוזר לבדיקת חמץ, מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, הרי כולנו מנקים את הבית לפני פסח. ובדיקת חמץ היא סוג מסוים של פיקציה. היא יותר מסדר המפקד מאשר בדיקת חמץ. אבל הדין היסודי של אור ל-14 בודקים את החמץ, הכוונה היא, אור ל-14 מתחילים לנקות לפסח. כן? זה הדין היסודי. וככל הידוע לי, מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, גם אצלו היו מנקים את הבית לפני פסח, אבל היה משאיר חדר אחד שלא היו מנקים לפני פסח, ובבדיקת חמץ היו בודקים חמץ כמו שכתוב במשנה. כן? זה מה שאני רואה כמו להשאיר מותר דינר, כן? כלומר, שזה גם עיקרון מאוד מאוד מרתק, שכשאתה עושה משהו, אבל תשאיר מותר דינר של הדאורייתא, תשאיר את, את הנקודה הזאת, אז אני חוזר לפה. או, זוכר שהייתי אברך, אנחנו היינו אברכים בתקופה של אינפלציה, אתם לא מבינים את זה, שהאינפלציה הייתה בערך 24% בחודש. בחודש, כלומר, סליחה? כלומר, בצרכניה היה אחד שהיה עובר ועובד בלהדפיס מחירים חדשים כל הזמן. כל הזמן, כן? כלומר, תחשבו מה זה שקוטג' עולה החודש שקל, בחודש הבא שקל 24, בחודש הבא שקל 49, בחודש הבא, כלומר, תוך 4 חודשים זה פי 2, כל המחירים, וככה היה מישהו שכל הזמן היה עובד בצרכניה, וזה לא יאומן. היינו אברכים עניים, המקרר היה ריק. זה היה תקופה מאוד מאוד קשה מבחינה כלכלית. ואז באו אלינו עם הצעה לקנות 2 דונם בשומרון. הם הלכו בינתיים לאיבוד. 2 דונם בשומרון, ואני, הדבר הזה, הדליק את עיניי. יהיה לי איזה 4 גפנים שאני אוכל לקיים בהם אורלה, וכלעיים, כלי הכרם, וזה. וממש רעבנו, קיבלתי עם אשתי החלטה שאנחנו נרעב ונקנה 2 דונם בשומרון, בינתיים המדינה לא הכירה בזה, לא משנה, לא יצא מזה כלום, אבל בסופו של דבר, הרצון להשאיר דינר, כן? כלומר, למרות שאני לא לצערי, אני לא חקלאי ולא זה, אבל להשאיר משהו יסוד מהדין דאורייתא. אז אומר, ואם, אז אני חוזר לזה, ואם אמרו יתומים, הרי אנו מעלים גם לנכסי אפינו יפה דינר, אין שומעים להם. וצריך הדבר לחקירת בדין, ושום את הזקנים בקיאים בשום כדי שלא להוסיף על הדמים. כלומר, בעיה ראשונה היא בעיית היישום. אומר, התקנה יכולה להיות מאוד יפה, מאוד טובה, באמת באה לפתור בעיה, אבל כשאתה בא ליישם אותה, היא בלתי אפשרית. היא בלתי אפשרית, כל כך הרבה דיונים. כל כתובה יצטרך שום בדין, ודיון, והערכות, ופה ושם אחד, אי אפשר. אתם לא נופלים מהכיסא. אתה קורא כזה דבר, אתה פתאום, 2 דברים אתה לומד מזה. האחד, שמה שאנחנו לומדים בישיבה, יש בעיה לכל פתרון. כלומר, הרבה פעמים אתה בא עם איזשהו רעיון. אם ניקח עכשיו את החדשות בימים האחרונים, קוד אתי למוסדות אקדמיים. יכול להיות שזה נכון. אבל ברגע שאתה תנסה ליישם קוד אתי ותתחיל לבדוק כל מרצה, האם המשפט הזה כן מותר לו להגיד, לא מותר לו להגיד, הדוגמה הזאת כאן וכדומה, ותגיש תלונה, בסופו של דבר לא יצא מזה כלום. פרקטית. וצריך להבין שכשאתה מתקן תקנה, אז יש איזושהי סתירה מובנית בתוך תיקון תקנה. ככל שהתקנה מתיימרת להיות יותר צודקת, יותר מדויקת, יותר מתאימה למקרה הזה ולמקרה הזה ולמקרה הזה וכדומה, הסיכוי שתיושם הוא יותר קטן. וככל שתקנה היא יותר
חותכת, אזי הסיכוי שהיא תיושם יותר גדול, אבל היא פחות צודקת. והתקנה באמת אומר, אנחנו לומדים עכשיו עוד יסוד מעל הסוגיה הזאת. שכאשר יש לך רצון לעשות משהו טוב, ושימו לב שבינתיים אין ערעור על עצם הרעיון של כתובת בנין דכרין. הרעיון הוא ביסודו של דבר הוא מצוין, אומרים הגאונים. אבל היישום הוא כל כך, כדי ליישם אותה כהלכה, הוא כל כך מורכב וכל כך זה, אנחנו מבטלים את התקנה של המשנה. של המשנה. ותראו איזה יסוד גדול אנחנו לומדים בנושא תקנות. איזה יסוד ענק אנחנו לומדים בנושא תקנות. עכשיו, לדעתי, טוב, תכף נגיד משהו. אבל אז זה דבר אחד. נימוק שני ועוד, עיקר התקנה לא הייתה אלא כדי שיקפוץ אדם ויתן לביתו כבנו. והיום הוא לוואי שייתן האדם לבנו כביתו. שרוב בני האדם מניחים את בניהם בלא מחיה ומתקנים את בנותיהם. וכמה פעמים הוא צריך הדבר לנדות כל מי שירבה במתנת ביתו ובנדוניה יותר מדי. כלומר, בעצם יש פה שני דברים. בגדול בעצם, קודם כל, התקנה כל כך הצליחה עד שהיא יצרה בעיה לכיוון ההפוך. המציאות השתנתה. והנה כאן יש לנו דוגמה מאוד בולטת, איך ביטול תקנה של המשנה, אני מזכיר עוד פעם, הוא בגלל שהגאונים קוראים שבסופו של דבר, לא שהתקנה נכשלה, אלא התקנה הצליחה יותר מדי. ובגלל כתובת בנין דכרין באמת מוקד הכסף הלבר רק לבנות, גם בסיפור שלנו בגמרא. כלומר, הסיפור של הגאונים יש תשתית מתוך הגמרא, שעמד ונתן לה, כן, זוכים, קט ולכל מדהב עלי. כן, כלומר, נתן לה את כל מה שיש לו. ואם כן, התקנה הזאת שבאה, א', למנוע עוול, ב', לגרום לכך שנשים, זה, אתה יצרה, תתחתן, יצרה עוול. ויצרה שוב בעיה שעכשיו הבנים לא אטרקטיביים. ולא מתחתנים. כן. אבל אם הבנים מתחתנים עם הבנות שמביאים להם הרבה כסף, למה הם לא, כאילו? כי הבנים גם חושבים על הילדים שלהם, על הבנים שלהם. לא בהכרח, אבל איך, אבל אולי האבא של האישה הראשונה היה אני, הרי זה הדוגמה שניתנת 1,000 דינר וזה, כן? זה ממש, כלומר, יש לנו כאן סוגיה, הנה אתם עכשיו מבינים למה אני מאוד מתפעל מסוגיית בנין דכרין, סוגיית ביטול תקנות. וכאן אנחנו לומדים על שתי הסיבות המרכזיות לביטול תקנות. הסיבה הראשונה היא בלתי ניתנת ליישום, והפרקטיקה והפרטים וכל זה, ואת הסיבה השנייה, לא רלוונטית, כן? כלומר, למעשה עכשיו מתברר שמשיגת הדבר ההפוך. למה הדבר דומה? זה לא זהה. למה הדבר דומה? אבל שמאוד מאוד מזכיר. כל אלה שטוענים לגבי גילוח בספירת, בחול המועד. שגילוח בחול המועד זה לא היתר, זה חובה. הרי למה נאסר להתגלח בחול המועד? נאסר להתגלח בחול המועד כדי שלא ייכנס מנובה לחג, כן? כדי מה שייכנס מהודר לחג, נכון? היום בעצם מי שלא מתגלח בחול המועד נראה כיושב שבעה. ולכן אלה שטוענים, אני לא נכנס כרגע לפסיקה, אבל אלה שטוענים, אין מישהו שמתיר להתגלח בחול המועד. כי אחרת זה לא התקנה. יש רק שתי אפשרויות. או שאסור להתגלח בחול המועד, או שחובה להתגלח כל יום בחול המועד. כן? כלומר, זה לא באמצע, זה לא שהתקנה בטלה, אלא שהתקנה צריכה להשיג את מה שהיא צריכה להשיג. כן? וזה דבר שני. וכיוון שראו חכמים כן ביטלו כתובת בנין דכרין, ועשו תקנה לבת על מה שפסקו חכמים שנותנים לה איסור נכסים, והיום כמה שנים שאין ישיבתנו דנה בכתובת בנין דכרין. כלומר, נקודה שלישית, אם אתה מבטל תקנה מאחת משתי הסיבות למעלה, אתה צריך לשאול את עצמך, לחזור לתחילת הסוגיה, ולשאול את עצמך איך אתה פותר את הבעיה שהסוגיה הזאת העלתה. ולכן, כתוב פה בסוף דברי הגאונים, שמצאנו פתרון אחר. לאותה בעיה שחכמים בגללה תקנו תקנה בנין דכרין, אנחנו תיקנו תקנה אחרת, והוא שאבא חייב לתת לביתו לפחות איסור נכסים, וברגע שאבא חייב לתת לביתו איסור נכסים, אז היא נהפכת לאטרקטיבית יותר, ופתרנו את הבעיה בצורה אחרת, בלי לפגוע בכל הדברים האחרים שהביאו לביטול התקנה. כמובן שהדברים האלה של הגאונים נועזים מאוד. נועזים מאוד, ובקהילות ישראל אנחנו מוצאים
שני כיוונים. כיוון אחד, הבה נקרא את הרמב״ם. תקנו הגאונים בכל הישיבות שתהיה האישה גובה כתובתה אחרי מות בעלה אף מיני מטלטלים כדרך שהתקינו לבעל חוט לפגום הרב, השתה תקנה זאת ברוב ישראל. וכן שער תנאי קנאה, חוץ מכתובת בנים דכרין, שלא מצאנו מנהג ירושתה פשוט בכל הישיבות, לפיכך אני אומר, מעמידים אותה על דין התלמוד שאין יורשים כתובת אימן אלא מן הקרקע. כלומר, דרך שנייה להתמודד עם הטיעונים של הגאונים, היא למתן את כתובת בנים דכרין. להחזיר אותה לדינים הכי יסודיים והכי קמאיים שלה. אתם שמים לב שהרמב״ם לא קיבל את עמדת הגאונים לבטל את כתובת בנים דכרין. שמים לב? מצד שני, הרמב״ם לא התעלם מנימוקי הגאונים ומהסיבות שהביא אותם. ולכן הרמב״ם, כמו תכף נראה רבים מהראשונים האחרונים, חיפשו איזושהי דרך ביניים. והיא, הבה נחזיר את כתובת בנים דכרין לגודלה המקורי. ואם מאוחר יותר תקנו שאישה גובה מטלטלין בכתובתה, בניגוד לדין הדגמרה, התקנה הזאת לא תחול על כתובת בנים דכרין, כלומר איזשהו ניסיון למצוא פתרון ביניים. אוקיי? הרשב"א, אני קורא בעמוד השלישי, ולעניין כתובת בנים דכרין כבר ידעתם שנחלקו בה גאונים אם נוהגת עכשיו, ויש מי שאומר שאינה נוהגת, שהרי מכמה שנים הוצרכו לנדות שלא ייתן אדם כל כך לביתו כבנו, כלומר שעברנו לצד השני, ממש מצטט את הגאונים, אלא שהגאון רבנו אייזל אומר שהיא נוהגת. אז פתאום אנחנו רואים שבתוך עולמם של הגאונים עצמם הייתה מחלוקת, וגם הריף, הרמב״ם, כתבו בהלכותיהם כטבוע, ורח ז"ל כתב בפירוש שאפילו עיקר התקנה לא הייתה אלא שמתו שתיהן, ואפילו אחת בחייה ואחת לאחר מותו, אבל שאחת עודה קיימת לא אשכחן, ובאה היא קיים משום מנצוי וכו' וכו'. וגאונים אחרים לא הסכימו על דעתו, גם לעניות דעתי נראה לי מסוגיית הגמרא לפניו, על זה לא נכנסנו בכל זה. לכן, בהתחלה הוא מקבל את עמדת הרמב״ם, ומכל מקום מסתברא שאין דין כתובת בנים דכרין אפילו עכשיו, אלא במקרקעי כדין הגמרא. אוקיי? לפחות נעמיד את זה רק במינימום. אבל, ומכל מקום, רואה אני שפשט המנהג ביניכם, לפי מה שכתב הרב הגדול רבי מאיר, המקום יהיה בעזרו, לגבות אותה גם עכשיו ואפילו מן המטלטלין. בסופו של דבר, במקומות אחרים לא קיבלו את ביטול טענת הגאונים נגד משנה מפורשת. ולכן, אומר הרשב"א, אין לי ברירה אלא להגיד ככה, וכל כיוצא בדברים אלו, הכל הולך אחר המנהג. זאת אומרת, בסופו של דבר, אומר הרשב"א, לא תהיה הלכה אחת בכתובת בנים דכרין. בסופו של דבר, קהילה שממשיכה עם כתובת בנים דכרין, באופן מלא, כולל ממטלטלין, לגיטימית. קהילה שביטלה לחלוטין את כתובת בנים דכרין, לגיטימית. קהילה שמעמידה את כתובת בנים דכרין, כמו הרמב״ם על המינימום, רק במקרקע ולא ממטלטלין, לגיטימית. כלומר, אתם שמים לב שהנה, פתאום אנחנו מגלים עוד משהו, והוא עצמאות הקהילות, האוטונומיה של הקהילות לפסוק בשאלה כל כך קרדינלית בתחום חיי המשפחה, לפי מנהג הקהילה. והנה עוד יסוד ענק שלומדים מתוך ההלכה הזאת. לעומת זאת המאירי, לא מקבל את זה. אני קורא רק את השורות מזה, ומכל מקום אין הדברים נראים לעקור דין התלמוד בלא טעם. ושמא, אף עכשיו לא היו מרבין, אלא על סמך תקנה זו, אלא בדין התלמוד, ראוי לדון ולהורות בכל מקום ובכל זמן. אף הם באים בביטולם, מפני שצריך דקדוק בנכסים שיש להם אחריות, ובראוי ומוחזק ומותר דינה ראשי, והוא עניין שצריך חקירת בדין ושום הזקנים, שלא להוסיף על הדמים. בסדר. כלומר, המאירי נלחם על העובדה הזאת שאין שום סמכות לשנות את תקנת חכמים שתקנו כתובת בנים דכרין. עכשיו, לשאלה הזאת יש השלכות מאוד גדולות. בשביל זה הבאתי רק קטע קטנצ'יק מתוך דברי הרב הרצוג. סליחה, נעשה סיכום של הסוגיה עד לפה, ועכשיו נבין מה עד כמה הסוגיה הזאת, העקרונות שלה, לא הפרטים שלה, העקרונות שלה נמצאים בהיקפים עצומים בכל העולם ההלכתי שלנו. אם כן, נחזור במהירות, אוקיי? יש לי דין ירושה מדאורייתא. יש אפשרויות מדאורייתא לעקוף אותו. על ידי מתנה, על ידי להוריש לבת, על ידי לתת מתנה לאחר מיתה, כל מיני דרכים לעקוף את הדין דאורייתא.
למרות שיש אפשרויות לעקוף את הדין דאורייתא, הגמרא מגדירה את הדבר הזה כנגד דאורייתא. זאת אומרת, פתאום אנחנו מקבלים מובן חדש למושג דאורייתא. המושג דאורייתא הוא לא רק מה שמשפטית חובה לעשות ומה שמשפטית אי אפשר לעשות, אלא המושג דאורייתא הוא גם המגמה, הכיוון, היסוד, זה חידוש ענק שעולה מתוך הסוגיה. הלאה, צריך לזכור שיש גם חובות דאורייתא שהן חובות נגד דאורייתא מול דאורייתא. יש חובה מדאורייתא, שוב, שהיא לא מוגדרת כאיזשהו לאו, איזשהו משהו מתרייג, משהו שהוא באופן כללי מאוד, יש חובה מן התורה להשיא את הבנות, ויש חובה של חכמים, יש חובה של חכמים, או לפחות הם כתוצאה מהעובדה הזאת, לעשות מערכת שלמה שבנות התחתנה. והיא נועדה גם כדי לאפשר לאבות לקיים את חובתם, גם כדי לדאוג לזכויות הבנות, וגם חובה של חכמים לתת פתרונות מסגרתיים, הלכתיים, כדי לעודד נישואים. שזה אולי החידוש הכי גדול של הסוגיה. שזה החידוש הכי גדול של הסוגיה, כלומר בתחום המוטיבציה של הדברים. חכמים עשו תנאי בדין, לפי דעת המהרש"ל מאוד מאוד מצומצם, לפי העמדה המקובלת עשו תנאי בדין, שבאמת נכסיו של הסבא, אפילו אם זה לא כתוב במפורש, ניתנים לבת, ורק... אני... נו, מה יהיה? סליחה. נכסיו של הסבא ניתנים לבת, והם... אני לא... כידוע לכם, הוא עושה מה שהוא רוצה. תחבא את זה, אני לא רואה. אוקיי? וניתנים נכסים של הסבא ניתנים לבת, ותקנו תקנה מאוד מאוד מרחיקת לכת, שהיא גם מנוגדת לתורה לכאורה, לפי הגמרא שלנו, והיא גם בעייתית מבחינת הפורמליזציה של הורשה או נתינה למישהו שלא בא לעולם. אף על פי כן הם תקנו את התקנה הזאת, יש להם סמכות, הפקר בדין, כל מה שדיברנו מקודם. בעקבות התקנה, האם התקנה הזאת כבר בשעת התרחשותה, אנחנו מוצאים את הקווץ' ביחס אליה, וזה בסוגיה הזאת של, בסיפור עצמו, של רב פאפה מול רב יהודה בר ממר, ואת ההתלבטות, ואת הניסיון להתחמק, ואת אי תשומת אליו, אבל את הקבלה, ואת אם זה כבר נעשה, ועוד כהנה וכהנה. זה קודם כל הסיפור הגדול של התקנה הזאת. זה לכשלה לעצמו, הוא כמובן, יש לו אין ספור השלכות הלכתיות להיום, בין תפיסתיות שלא קשורות לבנין דכרין. אבל אני רוצה למנות שלוש מהם. אחד, מה שאני כל הזמן מעריך בשיעור, מה זה דאורייתא? מה זה מגמת התורה? מה זה לפעול ברוח התורה, בכיוון התורה וכדומה? זה דבר אחד. הדבר השני שיש בו הוא האחריות הקהילתית וההורית לעשות כדי ש... יתחתנו, ושזה גם כן דבר שהוא מאוד מאוד, עם המון השלכות הלכתיות, שנשאלות מבחינה הלכתית, כמה אני כהורה צריך לתת לילדים שלי כדי שהם יתחתנו. כן, מה ההלכה מציבה לי בסטנדרטים של היום, כמה אני צריך להתאמץ, ודבר שני, כמה אנחנו כקהילה צריכים לעשות כדי לדאוג שהחתונה תתרחש ושתתקיים. והנקודה השלישית של הדברים, שעולה פה בצורה גם כן מאוד, עם המון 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 השלכות, זה בכלל עצם היכולת לתקן תקנות חדשות בנושאי ירושה כאשר מתגלות בעיות חברתיות. אני כתבתי פה למיטיבי לכת, הדבר הזה הוא קיים בהרבה מאוד סוגיות בש"ס. חשבתי שנלמד את תשובת תרומת הדשן, בסוף החלטתי שלא, אבל לפחות בסוגיה הראשונה בסנהדרין היא עולה אותו סוג של מציאות. מבחינת הדאורייתא, בית דין צריך להיות שלושה מומחים, נוצרה מציאות שבגלל זה אף אחד לא ילווה, כי מלווים אמרו, אם אנחנו נצטרך להסתכסך, נצטרך ללכת לבית דין של שלושה מומחים, וכדי שלא תנעול דלת בפני אלווים, תקנו שבית דין יספיק שלושה אדיוטות, שזה גם כן, זה מהפכה ענקית. בכל התפיסה ההלכתית ובכל השיפוט. זה חלק ראשון. ההשלכות השניות של הסוגיה הן ביטול. אני לא זוכר אם אמרתי את המשפט הזה, אבל אם לא, אני אגיד אותו עוד פעם. אין לי שום ספק שביטול תקנת בנין דכרין הייתה, אני כל הזמן הדגשתי, זה דינא דמשנא, זה תקנת בית דין וכדומה, אבל מצד שני צריך, עכשיו אני רק, אולי משפט שלא הערתי, אין לי שום ספק שהרקע
הקל יחסית לביטול התקנה זה בגלל שהיה כבץ מלכתחילה. כן? כלומר, גם מהסיפור אנחנו רואים שאין התלהבות גדולה, או לפחות שיש דעות שלא כל כך התלהבו, וגם הסוגיה של הגמרא שרואה את זה כנגד הדאורייתא, פירושו של דבר שהיה פה, היה פה רקע לביטול תקנה, כן? שמלכתחילה היה קבץ לגביה. אבל הנימוקים שמביאים הגאונים לביטול התקנה, הם גם כן נימוקים שפותחים בפנינו אופק מחשבתי מאוד מאוד גדול והלכתי. הדבר האחד, תדע לך, גם כשאתה מתקן תקנה, שאתה מאוד מאוד רוצה שכולם יעשו, וזה באמת, והיא נעשית מתוך מגמה טובה ומתוך רצון טוב, ברגע שאתה צריך, היא כל כך מורכבת ליישום, ולפה ולשם ולכל הדברים האלה, אתה בסופו של דבר לא תוכל ליישם אותה, וכמות האנרגיה שאתה תשקיע כדי ליישם אותה, היא תהיה בלתי אפשרית, אתה לא תעמוד בזה. כן? למשל, אני אתן דוגמה גם כן מהפגנת הנכים, כדי שלהבין את קו המחשבה הזה. רק שהנכים דורשים, יש נניח לצורך העניין 100,000 נכים במדינת ישראל, נניח לצורך העניין, והם דורשים שכל אחד יקבל 4,000 שקל לחודש, תעשו את המכפלה, 100,000 כפול 4,000. זה סכום שהמדינה לא יכולה לעמוד בו, לחודש, כן? וכדומה. מה ההצעה של המדינה? המציאה של המדינה היא שיהיה מבחן הכנסה. כלומר, נבדוק איזה נכה צריך, ואיזה צריך, נכה לא צריך. מה עלול לטעון הגאונים? הגאונים אומרים, זה באמת נכון, אבל אם אתה תתחיל לבדוק מי צריך ומי לא צריך, אתה כל הזמן תתעסק בהגדרת צריך ולא צריך. אתה כל הזמן תתעסק בקבלות, בדוחות, כלומר, כמות האנרגיה שאתה תצטרך להשקיע בדבר הזה תגרום בסופו של דבר לכך שאתה רצית לעשות תקנה טובה, באמת, שמי שצריך יקבל ומי שצריך, לא צריך לא יקבל, אתה לא תצא מזה. כן? כלומר, זה בעצם סוג הטיעון של זה, הוא טיעון שמתחשבים בו בהלכה. הוא טיעון שמתחשבים בו בהלכה. אני לא אומר שאף אחד לא יבין שאני אמרתי שככה צריך להתייחס לסוגיית הנכים, אלא רק כדי להדגים עד כמה הסוגיה הזאת היא רלוונטית לשאלת הפרקטיקה של התקנה הטובה שאתה רוצה לעשות. הדבר השני שמופיע בגאונים זה שברגע שאתה מזהה שהתקנה שאתה תיקנת משיגה בדיוק ההפך הגמור, כן? כלומר, בדיוק להפך. שוב, אם אני אחזור רק לדוגמה של הנכים, רק, שוב, תיאורטית, יכול מישהו לטעון, אם אתה תתן קצבאות גדולות לנכים, בסופו של דבר תעודד אותם לא לעבוד. כי לא כדאי לצאת לעבודה אם אתה מקבל קצבאות גדולות על דווקא מי שלא עובד, כן? אז בסופו של דבר אתה מגלה שהתקנה הגיעה בדיוק הביאו בדיוק לצד השני. שוב, אני מקווה שלכולם ברור שלא הבאתי שום עמדה ביחס לנכים. אני רק הדגמתי את הטיעונים ואת הרלוונטיות של הדבר הזה. פתאום אתה רואה את המשמעויות של כל מה שאנחנו לומדים פה. אבל, רק לסיום, המשמעויות הכי גדולות זה באמת הדברים שכתב פה הרב הרצוג. השאלה הגדולה היא, האם הסוגיה הזאת דוחפת את עולם הרבנות של היום לעשות תקנות חדשות בענייני ירושה? או מסייגת אותו. אני אסביר. בסופו של דבר, אני חוזר לפתיחת הסוגיה שלמדנו, ומי שזוכר היה פה אורח בשיעור בהגדה, ששאל את זה. בסופו של דבר, אם אנחנו חוזרים לתחילת הסוגיה, בנות על פי ההלכה, על פי התורה, לא יורשות. רק בנים יורשים. ואמרנו בתחילת שהחז"ל איזנו את החולשה הזאת של הבנות בצורות שונות, אבל היא כמובן לא מאוזנת לחלוטין. ויש הרבה סיפורים, בעיקר בעולם החרדי, של משפחות באמת, שהאחים מפעילים לחץ מאוד גדול על האחיות, אבא היה חרדי, אבא שמר על התורה, אבא שמר את כל הדברים, ואנחנו צריכים רק, ולכן הירושה רק לבנים ולא לבנות. והבנות יוצאות ואוזניהן מקוטפות ומקופחות במובן הזה. או להפך, הבנות מקריבות את עולמם הכלכלי על שמירת תורה ומצוות של כל אחד עם הניסוח שלו. כן, אומר, איך אתה רואה את הדברים האלה? ממילא עומדת בפני הרבנים, רבני הדור וגדולי הדור, השאלה האם ליזום תקנות לטובת איזון המשאבים או לא. עכשיו, כל אחד יכול להיאחז בסוגיה הזאת של כתובת בנים דכרים להוכחת שיטתו, אוקיי? מי שתומך באחריות הרבנים לדאוג לאיזון משאבים אחר, מכל מיני סיבות, יראה במשנה את
בשורה גדולה, הנה תראו. הגמרא הגדירה את זה כנגד דאורייתא, וזה, אבל בכל זאת הגמרא תמכה בזה. ללכת בכיוון הזה שכתובת בנים דכרין. מי שירצה, יוכל להיאחז בגאונים שביטלו את זה, ולהגיד, חברים, זה לא המסלול שבו הולכים. לא, הולכים בניסיונות שלא לעבוד לפי התורה. בואו נקרא קצת את הדברים של הרב הרצוג, כדי להבין עד כמה הסוגיה שלמדנו היא סוגיה ענקית בהקשר, ואתם מבינים למה אני קורא לזה, איזה משמעויות יש לסוגיה שלנו. נקרא כמה דברים של הרב הרצוג, זכר צדיק לברכה. הוא אומר, מכאן סייעתא למה שכתב הנימוקי יוסף, שאין שומעים לתקנת בית דין שמשווה משפט הנחלה בישראל לזה של האומות. עכשיו אני יורד למטה, שימו לב, לגבי כתובה, רק את השורות המודגשות. תקנה זו ביטלו הרבים מהגאונים, משום שעכשיו נותנים האבות לנדוניה בנותיהם יותר מחלק ירושה של הבנים, וכן נהגו בירושלים, אכן, שלא לגבות כתובת בנים דכרין לזרע אברהם מיצחק, ותקנתו ירושלים. מכל מקום מדבריהם למדנו שחכמים שקדו, ששקדו חכמים להגביל ירושת הבעל את אשתו, ומכאן, כלומר, לאשתו, כן? ומכאן למדו בדורות שאחריהם לתקן תקנות כאלה בדין ירושת הבעל. כן? כלומר, הרב הרצוג, יש פער קצת גדול בין תחילת הפסקה לסוף הפסקה. מתחילת הפסקה עולה שהוא טוען שלא מנסים להיות הכי נאמנים לדאורייתא ולא לתקן תקנות חדשות, אבל בסופו של דבר מסקנתו בסוף הפסקה היא, אני לא זוכר מה מסקנתו במאמר, אז אני נזהר, אני לא אומר שזאת עמדת הרב הרצוג. אני רק מראה בתוך הפסקה הזאת עצמה, איך אתה יכול לקבל מהסוגיה שלמדנו מוטיבציה כן לתקן תקנות של ירושה, ואיך אתה יכול לקבל מוטיבציה לא לתקן תקנות של ירושה. כן? היום, בזה, ולכן הסוגיה הזאת היא, כפי שאמרתי, יש לה משמעויות נרחבות, ענקיות, עצומות לגבי כל הדברים שאמרנו במהלך השיעור, ואני אומר עוד פעם, אני חושב שזה אחד הדברים המרכזיים שנותן מענה לשאלה למה אנחנו לומדים סוגיות. סוגיות הופכות להיות משמעותיות כאשר אתה שואל בסוף, לא בהתחלה, לא במקום הלימוד. ואם בשיעורים לא היו לומדים בנים דכרין, הייתי קורא את הגמרא, מה הקושייה, מה התירוץ, מה הראשונים וכדומה. אבל השיעור הכללי הזה בא לתת מעוף כדי להתרגל, לשאול על כל סוגיה. מהם המשמעויות רחבות ההיקף של הסוגיה? וקשה למצוא, האמת היא שאני אומר את זה כל שבוע, אז אתם כבר לא מאמינים לי. כי כל שבוע אני אומר, קשה למצוא סוגיה שהיא כל כך משמעותית כמו הסוגיה הזאת, אבל האמת היא שזה נכון. כל שבוע יש סוגיה שקשה למצוא משמעותית כמוה לגבי המשמעויות שלה, ואני חושב שהצלחתי לפחות להנהיר לכם כמה הסוגיה הזאת היא באמת דרמטית בתולדות ההלכה, בעקרונות ההלכה, בהגדרת דאורייתא, בתקנות, למי אני אחראי, מה צריך לעשות, איזה השלכות ענקיות יש לסוגיה הזאת בתחום ההלכה בישראל. תודה, אני מצטער.